קמפוס גוסטב יצחק לבן, הממוקם בעיר באר שבע, בירת ההזדמנויות של ישראל, הקימה קרן רשי יחד עם עיריית באר שבע ומשרד החינוך, ובשיתוף פעולה עם מפעל הפיס ומשפחת קרסו, את פארק קרסו למדע, עולם חווייתי ומרתק של מדע וטכנולוגיה. הפארק משתרע על פני 17 דונמים של מדע וטכנולוגיה מתקדמים, בהם כ-2500 מטרים של אולמות תצוגה. פארק קרסו למדע שם את ישראל בקו אחד עם הפארקים והמוזיאונים המובילים בעולם. בסדרת המוזיאונים הקסומה מתמזג מוזיאון המדע בנוף העיר העתיקה. עיצובו משלב בין עבר והווה, המרחבים הירוקים והבנייה התת-קרקעית מייצרים חוויה פסטורלית בלב ליבה של העיר, ובמרכזו מבנה יפהפה ומשוחזר מן התקופה הטורקית. מוזיאון המדע ממוקם באזור תוסס ותיירותי. סביבו תמצאו בין היתר את מרכז המבקרים באר אברהם, מתחם הקטר ומוזיאון הנגב. בנוסף קיימת אפשרות לאירוח ולינה במתחם החינוכי בית יציב, הנמצא גם הוא בקמפוס. הפארק הינו מרכז חינוכי, חווייתי ואתגרי, שנועד לעורר עניין ולעודד רכישת ידע בתחום המדע והטכנולוגיה. המטרה כמובן לקרב ולהנגיש תחומים אלו לכל אוכלוסייה ולכל גיל. הלמידה בפארק חווייתית ונעשית באמצעות משחק ופעילויות ניסוי ותהייה. כך היא מציטה את הדמיון, מלהיבה, מסקרנת ומאתגרת. וחשוב מכל, מקרבת את המדע לליבם של בני הנוער ומגדילה את הסיכוי שיבחרו להעמיק בתחום. הלמידה החווייתית בפארק אינטראקטיבית. המבקר לא נשאר צופה, אלא הופך לחלק פעיל ובלתי נפרד מהמתרחש סביבו. כל מוצג הוא משחק מעורר מחשבה. הפארק מהווה חלק מתוכנית הלימודים הפורמלית של משרד החינוך. מורים מטעם משרד החינוך עובדים בפארק ומעבירים לתלמידים את תוכנית הלימודים המסודרת של הפארק. בין שלל התערוכות המוצגות תוכלו למצוא את גרעין המדע, צופן החיים, אור וחוש הראייה, תקשורת ועוד. ולגיל הרך, תערוכת עולם אתיאטק, שעוצבה במיוחד עבור תינוקות ופעוטות. כאן תמצאו מתחם עשיר בגירויים תחושתיים ותנועתיים, בהקשרים מדעיים וטכנולוגיים. כמו כן בפארק, גן מדעי ענק, בו פזורים מתקנים חווייתיים ומהנים לרוב, שהופכים את המקום ללונה פארק מדעי. מוסדות וארגונים מוזמנים גם כן ליהנות ממה שיש לפארק להציע. רחבת התכנסות גדולה, אודיטוריום עם 169 מקומות ישיבה, המאובזר בטכנולוגיה מתקדמת והקרנת תלת ממד. חדרי ישיבות ודיונים משוכללים, כיתות חכמות וחללים נוספים. וזה עוד לא הכל. הפארק מציע מגוון פעילויות בתחומי התרבות והפנאי, פסטיבלים, מופעים, הצגות, מועדוני מדע, חוגים, הקרנת סרטים, הרצאות בחינם, תחרויות, כנסים ועוד. פארק קרסו למדע מביא עמו חזון חדשני לחינוך ופנאי. מקום בו הנאה, למידה, משחק וכיף נפגשים. חוויה בלתי נשכחת של איכות, סקרנות ושיתוף פעולה. בואו לשחק עם המדע. פארק קרסו למדע, החוויה של הדור הבא.